קשה שלא להגיד שלום, אבל אנחנו בעיצומו של תשעה באב, אז היום אנחנו באבלות על חורבן בית המקדש, ועכשיו כבר אחרי חצות היום, אז מותר ללמוד ובייחוד דברים שקשורים לאופי של היום. אז ננצל את ההזדמנות, אראה לכם דף, זהו צילום של דף מהתלמוד. אם תיכנסו פעם לישיבה, בין אם זה ישיבה חרדית או דתי-לאומית, בישיבה מה שלומדים רוב היום זה את הדבר הזה. הספר הראשון של התורה שבעל פה נקרא משנה, והוא נכתב בערך בשנה 200 לספירה, ועליו במשך 300 שנה נכתבו פירושים. זה נערך במה שנקרא התלמוד, או במילים אחרות הגמרא. התלמוד זה ים גדול מאוד. אפשר, אם לומדים דף אחד ביום, מסיימים את זה תוך 7 ומשהו שנים. וואו. זה לוקח כדי לסיים את כל התלמוד. התלמוד אם אפשר ללחוץ על מיוט לעצמכם, שאפשר יהיה רק לעשות על מיוט כדי לשאול שאלות. בשמחה רבה תשאלו שאלות, תעצרו אותי. אבל מה שקורה, התלמוד, אם נחזור אחורה, המשנה נכתבה בארץ ישראל בעברית. היהודים כבר היה אסור להם לגור בארץ, תקופת התנאים, זה הרבנים שכתבו את המשנה, התחילה עוד כשהיה בית המקדש השני קיים, זה התחיל בערך בשנה 40 לספירה, ב-70 לספירה נחרב בית המקדש השני, ואז ב-200 לספירה רבי יהודה הנשיא עורך את המשנה, וזהו. המצב מחמיר והיהודים מגורשים מהארץ, מרכז התורה, מרכז היהדות עובר לבבל, והשפה המדוברת שם היא ארמית, ולכן השפה היא ארמית. עד כאן הקדמה קצרה מאוד, אם אתם רואים כאן, כתוב מתניתין בדף עצמו, מתניתין זה בעצם קיצור של המילה מתני, זה קיצור של המילה מתניתין, זה בארמית לומר משנה. איך הגמרא עובדת? היא מצטטת כמה שורות מהמשנה, ואז מדברת על זה במשך כמה דפים. אז המשנה פה לא נקרא אותה, הנה כמה שורות אחרי זה, ג' מהם, גמרא. זה בעצם הדיונים של האמוראים. יש שני סוגים של דיונים באמוראים, יש דבר שנקרא דיונים הלכתיים, שזה המקור והבסיס של כל ההלכה של עד ימינו. נכתב, אני מזכיר לכם, כבר לפני 1500 שנה, ועל זה מתבססת כל ההלכה היהודית, אבל יש דברים אחרים בגמרא, שזה הסיפורים, זה האגדות, זה דברים שמלווים את התורה שבעל פה, ואת כל החלק המעניין, לא רוצה להגיד מעניין, אבל כל החלק הסיפורי של של השלמת התמונה של התורה שבכתב, וקצת אחרי זה. היום זה מה שנעשה, אנחנו נקרא כמה סיפורים כאלה, מתוך הרבה מאוד, רק לפי הסדר, פשוט נתחיל לקרוא, וקצת נתרשם, וקצת ניכנס לאווירה של חורבן בית המקדש. אנחנו מדברים פה עכשיו על חורבן בית המקדש השני, זה כבר אחרי שהתנ"ך נסגר, הרבה אחרי, אז התנ"ך נסגר בתחילת בית המקדש השני, וכמה מאות שנים אחרי זה נחרב בית המקדש, ויש כאן הסבר כזה רעיוני למה נחרב בית המקדש. אז אנחנו זוכרים שבית המקדש הראשון נחרב בגלל שלושת העבירות הקשות, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, השני נחרב בגלל שנאת חינם. ובואו נראה סיפור שממחיש את אותה שנאת חינם. אני אתחיל בארמית, רק כדי שתתרשמו ותקבלו קצת הצצה, אל העולם המדהים הזה שנקרא תלמוד, רק שוב נסביר, אתם רואים פה את הדף של התלמוד, זה נקרא פרק הנזיקין, פרק חמישי במסכת גיטין, אנחנו מחלקים את התלמוד לפי המשנה, 6 סדרי משנה אנחנו שרים כל פעם בליל הסדר, אז כן, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, אז 6 סדרי משנה, כל סדר במשניות בנוי ממסכתות, אז יש לנו את זרעים, מועד, נשים. אנחנו עכשיו בסדר שנקרא נשים, שיעסוק באיך מתחתנים, איך מתגרשים, וכחלק מהעניין של איך מתגרשים, הכל עובד אסוציאטיבית, מה מזכיר להם את מה, הם הגיעו לדבר גם על הגירושים שכביכול אלוקים גירש אותנו מהארץ, ואנחנו עכשיו יצאנו ל-2000 שנות גלות, אז מה הסיפור? רק נסביר שוב את הדף, באמצע,
זה הגמרא, התלמוד, מצד האמצעי של הדף, בכתב קצת שונה, תנסו לזהות חלק מהאותיות, זה נקרא רש"י. רבי שלמה יצחקי, הוא כתב את הפירושים על התורה ועל התלמוד ועל הרבה דברים אחרים לפני בערך 900 שנה. בצד החיצוני של העמוד, זה מה שנקרא תוספות. תוספות של עוד רבנים, נכדים של רש"י וחבריהם, שכתבו עוד פירושים לעומק על, על, על התלמוד, על הגמרא. עוד בצד החיצוני, נר משפט, אין משפט נר מצווה, זה כבר מקורות איפה בהמשך, השולחן ערוך, הרמב״ם, יכתבו על זה הלכה, אני לא רוצה להרחיב יותר מדי, כי אתם כבר יותר מדי ים של, של הסברים, ואנחנו בוא נתמקד, יש עוד פירושים מסביב לדף, וגם בסוף המסכת, עוד פירושים וכולי. אנחנו רוצים לקרוא סיפורים. אז בואו נדבר קצת על סיפורים שקשורים לחורבן בית המקדש השני. הקמצה ובר קמצה חרוב ירושלים. התרנגולה ותרנגולתה חרוב טור מלכה. השקה דריספק חרוב ביתר. עד כאן הקדמה לסיפורים. בגלל סיפור של קמצה ובר קמצה, סיפור מאוד מפורסם, נחרבה ירושלים. האם קמצה היה האבא של בר קמצה? האם זה סתם שני אנשים עם שמות דומים? אפשר לדבר עכשיו ימים שלמים ושיעורים ארוכים, רק לדבר על הסיפור הקטן הזה, אבל בואו נבין אותו בצורה פשוטה, בגלל קמצה ובר קמצה נחרבה ירושלים. מה הסיפור? הסיפור היה דההו גברה. התרשמו מהארמית, תראו כמה היא דומה לעברית. ההו, זה כן אותו אחד, גברה זה איש, דרחמי הקמצה. החבר שלו, הוא ירחם עליו, הוא אהב אותו, את קמצה. ובעל דבבי, את זה שהוא שנה אותו, זה בר קמצה. שימו לב, שני אנשים שונים, אחד הוא אוהב, אחד הוא שונה, יש פה אדם שעושה סעודה, ורוצה להזמין לסעודה את קמצה, ולא את בר קמצה, כי הוא לא אוהב את בר קמצה. עבד סעודתה, ערך סעודה, אמר לה לשמעי, אמר לה שמה שלו, תראו איזה יופי, אתם כבר מתחילים להבין, ארמית, ארמית שפה שמית, קרובה מאוד לעברית, אותה משפחה כמו הערבית, כמו האמהרית, דרך אגב, אלו אותה משפחה של שפות, העברית דומה מאוד, והנה הארמית, השפה המדוברת שם בבבל, ששם ישבו באזור עיראק, ודומה מאוד לעברית. אני לא מבין אם שואלים אותי שאלה, אז בעברית. זיל אייטילי קמצה, אומר בעל הסעודה העשיר, אני עורך מסיבה, תביא לי, תזמין לסעודה שלי את קמצה, החבר שלי. דרך אגב, קמצה, האם זה נמלה, האם זה חגב, אני רואה שדיברו פה רוסית, אז חגב ברוסית זה סרנצ'ה, אם אתם מדברים אנגלית, זה גרוסהופר, זה חיה קטנה כעוד שקופצת, זה השם שלו. אזל אייטי הלך והביא לו את בר קמצה. אופה, הגיע טעות. השמש, שהיה אמור, השליח, היה אמור להזמין את קמצה לסעודה הגדולה שאותו אדם עורך, הוא הזמין את בר קמצה בטעות. טוב, הגענו למסיבה, אתה, אתה זה בא, אשכחי דהווה יתיב. פתאום רואה שיושב שם, בעל הסעודה מסתובב בשמחה בין האורחים שלו, פתאום חשכו עיניו. מה אתה עושה פה? אמר לי, מכדי להו גברה בעל דבבה. דהו גברה, הווה, מי בית הכה? קום פוק. אני מתרגם, הרי אתה שונא שלי. מה אתה עושה פה? קום, צא. עוף לי מהעיניים, מה אתה עושה בסעודה שלי? אמר לי, הועיל ועתי שווקן. אומר לו בר קמצא, תראה, אני כבר הגעתי, אני יושב פה, אל תבייש אותי. תעזוב אותי. אני כבר יושב פה, תעשה טובה, הייתה טעות, הזמינו אותי, תאמין לי, לא המצאתי את זה, הזמינו אותי, כנראה השליח שלך טעה, הזמין אותי, תעזוב אותי. אם תעזוב אותי, אל תדאג, יהיבנה לך דמי מה דאכילנה ושתינה. אני עכשיו עובר לעמוד אחר, שימו לב, אני רוצה להראות לכם את הדף, לדלג קצת, כי פשוט זה דף גמרא, ככה זה נראה, ועכשיו, אם אני אצליח לחזור, אני רוצה להראות לכם את הדף בתרגום, כי אין לי זמן
לעבור על כל על כל הארמית ולתרגם, אז אנחנו נקרא את זה ישר בעברית. אז בואו נעבור לתרגום שאני עשיתי, ועוברים עכשיו לעברית, למרות שהארמית זה נחמד לקרוא, קצת ללמוד דברים חדשים, אבל אין לנו זמן, אני רוצה להספיק כמה סיפורים, והשיעורים שלנו קצרים. אני מתחיל לתפוס קצב, וזה מה שעושים. בקיצור, מה שקרה פה, אני מסתרגם למי שאיפר, מי שהגיע עכשיו, אני מסביר. בר קמצא הוזמן בטעות לסעודה של איזה עשיר אחד, ואמר לבעל הסעודה, אני אשלם לך את כל מה שאני אוכל ואשתה, רק אל תבייש אותי, אל תעיף אותי באמצע. אמר לו, לא. עוף לי מהעיניים. אמר לו, אשלם לך דמי חצי סעודה. אני אשלם לך חצי מכל מה שאתה ממרח פה, את כל האורחים שלך עליי, רק אל תבייש אותי. וסרב. אמר לו, אשלם לך את כל הסעודה. וסרב. חזו בידו והוציאו. חזו בידו והוציאו. ננסה למצוא מאיפה מגיע הרעש, ונשתיק אתכם, יפה מאוד. חזו שוב, אם אפשר לקרוץ מיוט, מצוין. מצאתי את מקור הרעש. עכשיו, תראו, אחזו בידו והוציאו, זורק אותו בעל הסעודה את בר קמצא, אתה שונא שלי, אין לך מה לעשות פה, עוף מפה. אמר בר קמצא, ישבו שם חכמים ולא מיחו בו. ישבו שם כל מיני אנשים חכמים, תלמידי חכמים, רבנים, ולא אמרו כלום, ראו איך הוא מבייש אותי, משמע שנוח להם בכך. הם שמחים עם זה שהוא העיף אותי, אין בעיה. הם לא אוהבים אותי, אני אכנס בהם. אלך ואלשין עליהם לקיסר. אני מזכיר לכם, אנחנו מדברים פה לפני כ-2,000 שנה, מי ששולט פה בארץ זה הרומאים, אמר אותו אדם, אני עכשיו אכנס ביהודים, ככה התנהגו אליי האנשים האלה, והרבנים שתקו, אני אכנס בהם. הלך ואמר לו לקיסר שמרדו בו היהודים. אמר לקיסר, מרדו היהודים. אמר לו, מי אמר? אומר לו, הקיסר, איך אני יודע שאתה אומר את האמת? אמר לו, בוא תעשה, תבחן אותם. שלח להם קורבן, ותראה אם יקריבו אותו. אני מזכיר לכם, בית המקדש בנוי, ומותר גם לאדם לא יהודי להקריב קורבנות בבית המקדש. שלח איתי קורבן, אני אביא להם, אם הם יקריבו אותו, הכל טוב. אם הם לא יקריבו אותו, זה הוכחה שהם מורדים בך. שלח אמו הקיסר עגל משולש משובח. שולח איתו איזה עגלה טובה, שלפי הכללים של הרומאים, זה נקרא מושלם. הכל שם בריא ושלם, הכל טוב. מה עשה בר קמצא? הטיל בו מום, בדרך הטיל בו מום, בניב שפתיים או בדוק שבעיניים. מה עשה בר קמצא החכם? שאצלם זה מום ואצלנו זה לא מום. מה עשה? הלך ושרט אותו, עשה איזה חתך או בשפה או מתחת לעין של העגל, ואצל הרומאים אין עם זה בעיה, אבל אצל היהודים, אופס, יש בו מום, כבר אי אפשר להקריב אותו למזבח על הקורבן. חשבו חכמים להקריבו, משום שלום מלכות. הבינו חכמים מה קורה פה, אמרו, וואו, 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 אם אנחנו עכשיו נסתבך עם הרומאים, הרי זה קורבן שלחו הרומאים, בוא נקריב אותו בכל זאת, אמנם הוא עם פגם, אבל בוא נקריב בכל זאת. אמר להם רבי זכריה בן אבקולס, מה פתאום? אי אפשר להקריב משהו עם מום. שימו לב, הוא הולך ראש בקיר עם ההלכה, אין לו מעוף, הוא לא חושב מחוץ לקופסה, הוא הולך לסבך אותם. אמרו, אם כן, א' כף זה אם כן, נהרגהו, כדי שלא ילשין לקיסר. אמרו, אין בעיה, אתה לא רוצה להקריב את העגל הזה? אז בוא נהרוג את בר קמצא, כי הוא עוד שנייה הולך וילשין לקיסר, ויגרום שירגו את כולנו. אמר רבי זכריה, אם כן, יאמרו, המטיל מום בקודשים יהרג. אומר רבי זכריה, לא, מה פתאום? לא מגיע לו נשמוות, הוא לא עושה שום דבר רע. אולי הוא יעשה בעתיד, אבל כרגע הוא לא עושה שום דבר רע, לא מגיע לו נשמוות. אמר רבי יוחנן על כך, אנוותנותו של רבי זכריה בן אבקולס, החריבה ביתנו, שרפה החלנו וגלינו מארצנו. הרבה פירושים נכתבו על הדבר הזה, מה זה הענבה של רבי זכריה, מה קורה פה, בכל מקרה יש פה חשיבה מעוותת בפסיקת הלכה, אנשים פה רעים אחד לשני, האם רבי זכריה בעצמו ישב בסעודה ושתק? האם רבי זכריה בעצמו, איפה הענבה שלו? הוא מדבר לפני שאר הרבנים? אנחנו לא יודעים בדיוק את כל הפרטים, בואו נמשיך. שלחו עליהם, הרומאים הבינו שהיהודים באמת מורדים, הנה בר קמצא הוכיח להם, שלחו את נירון קיסר. נירון קיסר, שליח של המלך, בוא תילחם ביהודים. הוא רוצה לבדוק, עושה כל מיני סימנים ובדיקות כאלה, נקרא לזה מטאפיזיות, בוא נבדוק אם באמת צריך להשמיד את ירושלים.
שלח חץ למזרח, נפל בירושלים. שלח חץ למערב, נפל בירושלים. וכן שלח לדלת רוחות, כן, לארבע רוחות השמיים, וכל פעם החץ שהוא ירה, כאילו פתאום בא איזה רוח, מעיפה אותו לכיוון ירושלים, והוא מבין, אין ברירה, ירושלים צריכה להיחרב. זה כאילו משמיים, מאלוקים החליטו שירושלים צריכה להיחרב. שאל תינוק, שיפסוק לו פסוקו. היה קטע כזה אצל הרבנים, שהם פוגשים איזה ילד, או סתם אנשים, כנראה זה לא רק רבנים, אתה פוגש איזה ילד, ואתה שואל אותו, מה אתה לומד? תספר לי מה אתה עוסק עכשיו. ואז הילד הזה אומר לך בדיוק מה הוא לומד, ואתה מבין מזה מה לעשות. הילד הזה אמר, כתוב בפסוק, ונתתי את נקמתי באדום ביד עמי ישראל. אופה, מבין מזה נירון קיסר, שהקדוש ברוך הוא רוצה להחריב את הבית, את בית המקדש, ואחר כך לחפר ידו באותו אדם. כלומר, נירון קיסר מבין שבאמת החיצים האלה והפסוקים האלה מוכיחים, כן, אלוקים של היהודים החליט להחריב את בית המקדש. אבל מי שיעשה את זה יחטוף. ואני לא רוצה להיות זה שעושה את זה. ברח והתגייר, תראו איך זה מתאים לנו, ויצא ממנו רבי מאיר, ריש מם רבי מאיר. נירון קיסר הבין שזה הכל מכוון משמיים, הבין שהוא הולך להיות רק שליח לדבר עבירה, הבין שהשליח הולך לחטוף בעצמו, לכן הוא סרב פקודה והצטרף ליהודים. אז הלך, התגייר, הצטרף ליהודים, בזה הוא מסכן את חייו, והוא הולך למות יחד עם היהודים, אבל שימו לב מה שקורה פה. בית המקדש אין לו זכות קיום. אין לו זכות קיום, לא בגלל שהרומאים יבואו ויחריבו אותו, אלא בגלל שהיהודים לא טובים. לא מגיע להם בית מקדש. הם עושים שטויות. הם מעליבים ומביישים אחד את השני. בגלל שנאת חינם נחרב בית המקדש. ולא סתם שנאת חינם. הם יכלו להילחם ברומאים, תקשיבו לסיפור הבא. שלחו את אספסיאנוס במקומו. המלך רואה שנירון קיסר לא מבצע את הפקודה, הוא שולח שר צבא אחר, אספסיאנוס. וצר ג' שנים על ירושלים. תמיד כשאלוקים עושה משהו, בין אם זה על יהודים או הלא יהודים, הוא לא עושה את זה במכה. קודם מזהיר, ואז נותן לך איזה מכה קטנה, מה שפעם קראו בצבא, הקש בגג, נותן לך איזה טק טק טק, תיזהר, צא מפה, אני הולך להיכנס בך, חבל. ואז הוא אומר לו, אנחנו עכשיו הולכים להיכנס בכם. שלוש שנים מזמן ליהודים לחזור בתשובה. והיו בירושלים ג' עשירים, שלושה אנשים עשירים מאוד. אחד קראו לו נקדימון בן גוריון, אחד קראו לו בן כלבא סבוע, והשני, השלישי, בן ציצית הכסת. מה זה אומר? למה השמות המוזרים האלה? נקדימון נקרא כך על שם שנקדה לו חמה. נקדימון בן גוריון היה אדם כזה צדיק, וכשהוא עשה עסקים, אז הוא היום לא היה מספיק ארוך, אז אלוקים כאילו עוצר לו את השמש בשמיים, כדי שהוא יספיק לסיים את העסקים שלו, היה אדם עשיר מאוד. השני העשיר מאוד, בן כלבא סבוע. למה השם המוזר הזה? כל מי שנכנס לביתו רעב כמו כלב, יוצא משם סבע. הוא היה אדם כזה צדיק, שנתן לכולם אוכל. זה עוד לפני הצרות של רוע בן אדם לחברו, שימו לב. זה הקונטרה. זה הולך, שימו לב מה היה בהתחלה. אנשים צדיקים ואנשים טובים, עושים דברים טובים, אנשים עשירים שנותנים לכולם מה שיש, והשלישי בן ציצית הכסת נקרא כך, שהציצית שלו הייתה נגררת על כסתות, או שהכסות שלו מוטלת בין גדולי רומי. כלומר, הוא היה אדם שמקורב למלכות הרומאית, והיה כל כך עשיר, שגם כשהוא הולך עם ציצית, והאדם צדיק הולך עם ציצית, אז הציצית שלו לא הייתה נוגעת ברצפה. הוא היה כל כך עשיר שתמיד היו אנשים עבדים לפניו, ששמים איזה מין שטיח אדום כזה, שהציצית לא תיגע ברצפה. אחד מהם, מכל השלושה, אמר, אני אזון את כל ירושלים בחיטים וסעורים. השני אמר, אני אזון ביין, מלח ושמן. השלישי אמר, אני אספק להם עצים לבישול. טוב, אני מדלג פה כמה שורות. האנשים האלה יכלו לפרנס את ירושלים במשך 21 שנים, אלא שהיו שם בריונים. אני מזכיר לכם, הסיבה שנחרב בית המקדש השני, שנאת חינם. היו שם בריונים שאמרו, מה קורה לכם? בואו נלחם ברומאים. מה זה המצור הזה? בואו ניכנס בהם. אמרו החכמים, לא. בואו נעשה איתם שלום עם הרומאים. הרי הם לא ייתנו לנו לצאת פה בשלום. ואנחנו נמות כולנו אם נלחם בהם. בואו נעשה שלום. אלא שהבריונים הצעירים, החמומי מוח, אמרו, מה פתאום? נלחם בהם. אמרו חכמים, לא תצליחו.
אמרו הבריונים, לא נצליח, נכריח אתכם להצטרף למרד הזה. איך? הלכו הבריונים ושרפו את כל מחסני המזון ונעשה רעב. שימו לב, 3 שנים של מצור, ועוד יכלו להחזיק עוד איזה 20 שנה, אבל הבריונים האלה גרמו לרעב בירושלים, כי שרפו את כל המחסנים, כדי שלא תהיה ברירה לכל החכמים והשאר העם היותר מתונים להיכנס למלחמה. סיפור נוסף, מרתה בת ביתוס, הייתה מעשירי ירושלים, שלחה את המשרת שלה לקנות לה סולת. כן, סולת זה קמח משובח מאוד, עד שהלך קלה מהשוק, נגמר הסולת. ואז היא אמרה לו, טוב, אין לך סולת, תביא קמח רגיל. הולך, חוזר, אופס, נגמר הקמח. אמרו, טוב, אז תביא מה שיש. וככה הוא הולך עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד שכבר נגמר כל הקמח, אפילו הכי פשוט קמח שעורים שנותנים לאלה בהמות. ומה היא עשתה? היא הייתה כל כך רעבה, ילדה מפונקת ועשירה, הייתה עם נעל אחת, או בלי נעליים בכלל, אמרה, אצא ואראה אם אמצא משהו לאכול. שימו לב, רגלה התלכלכה בפרש ומתה. יש שם שתי גרסאות, במה היא הלכה יחפה ברחוב, פתאום הרגע שלה דרכה על איזה צועה של, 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 של איזה פרה, זה כל כך הגעיל אותה, היא כל כך לא הייתה רגילה לזה, שהיא מתה מזה. ויש אומרים שהיא מתה בגלל שהיא אכלה את הגרוגרות של רבי צדוק, ונגעלה מזה ומתה. רבי צדוק זה רב גדול שהיה בירושלים, צדיק גדול, שצם 40 שנה, 40 שנה לפני החורבן, הוא כבר צם, וכל מה שהוא אכל, זה הוא לקח את הגרוגרות, גרוגרת זה תאנה מיובשת, הוא היה אוכל ומוצץ את המיץ שיש קצת והסוכר מהתאנה המיובשת, וזורק את זה. הוא לא היה מסוגל לאכול, הקיבה כל כך הצטמקה לו, שהוא כבר לא היה מסוגל לאכול שום דבר יותר מזה, והיא הלכה, וכל כך הייתה רעבה, האישה העשירה הזאת, ואכלה את השאריות של הגרוגרות, של התאנים האלה שרבי צדוק זרק, זה כל כך הגעיל אותה, שהיא מתה. זה מה שהיא עשתה, ולפני שהיא מתה, הוציאה את כל הכסף והזהב שלה, וזרקה אותו בשוק, אמרה למה זה יועיל? לא יועיל לי כלום. סיפור הבא. כל זה בגמרא בגיטין מסביר לנו את הרקע למה נחרב בית המקדש. אבא סיקרא, שם של מישהו שקראו לו אבא, היה ראש הבריונים, ראש המורדים שם ברומאים, שהכריחו גם את החכמים להצטרף למרד. הוא היה בן אחותו של רבן יוחנן בן זכאי, הרב הגדול של אותה תקופה, רבן יוחנן בן זכאי, בן אחותו זה אבא סיקרא. רבי יוחנן שלח אליו שיבוא אליו בצינה. הוא קורא לאחיין שלו, בוא אליי בשקט. הוא אומר לו, תקשיב טוב, אומר רבי יוחנן לאבא סיקרא, מה אתם עושים? אתם גורמים לכולנו למות מרעב, אתם השתגעתם לגמרי. אומר לו אבא סיקרא דבר עצוב, מה אני אעשה? אם אני אגיד להם משהו, יהרגו אותי. גם אני, שאני כאילו המפקד, העם מכריח אותי. אני אגיד משהו קצת, זה מזכיר לי משהו שאני אגיד אותו בהתלבטות, אבל תדעו לכם שגם בציבור החרדי, הרבה פעמים הרבנים מבינים את האמת ויודעים איך צריך להתנהל, אבל יש שם כל מיני חמומי מוח טיפשים, מה שנקרא חסיד שוטה, שהם, כל אחד חושב שמי שיותר קיצוני זה יותר קול, והוא יותר, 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 יותר יאהבו אותו והוא יותר אוהב את אלוקים. זה שטויות. הרבנים מנסים למתן, הרבנים הגדולים שמבינים בתורה מנסים להוציא את השטויות מהעם, אבל לצערנו לפעמים הכוחות מלמטה, יותר חזקים מהמנהיגים. והנה גם כאן, אומר ראש הבריונים, אין לי מה לעשות, אנשים מסביבי יותר חזקים ממני. אומר לו רבי יוחנן, הבנתי אותך, מה נעשה? בוא נציל פה מה שיש, מה אפשר לעשות? אמר לו, שיעשה עצמו כאילו הוא חולה, אבא סיקרא הגיע עם תוכנית. אתה רבן יוחנן בן זכאי, ראש הרבנים פה בירושלים, תעשה כאילו אתה חולה, ואז כולם ישאלו מה קורה, מה קורה, שים לידך איזה דבר מסריח, איזה חתיכת נבלה, ואז יבינו, אופס, נשמתך יצאה. יגידו, טוב, הרב נפטר. ייכנסו תלמידיך בלבד, שלא ירגישו שאתה חי. רק התלמידים שבסוד העניינים ייכנסו, ייקחו אותך מצד אחד רבי אליעזר, מצד אחד רבי יהושע, ויוציאו אותך מהעיר, לקבור אותך מחוץ לעיר, ואתה תצא אל הראש הרומאים, ותבקש ממנו עזרה. טוב, הגיעו לפתח של העיר, ביקשו הבריונים, אותם יהודים ביקשו לדקור אותו.
כי הם חשבו שזה מישהו מנסה להתחמק מירושלים. אמר להם אבא סיקרא, ראש הבריונים, כן, המפקד שלי אומר להם, לא, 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 מה פתאום, אל תתקרו אותו, הוא יודע שהוא חי, כן? הם לא יודעים שהוא חי, הם רצו לבדוק אם הוא חי. בוא נתקור אותו, נראה אם הוא חי. ואומר להם אבא סיקרא, מה פתאום, אל תתקרו אותו, כי זה לא נעים, זה לא כבוד לגופה של רב שידקרו אותו. אמר להם, טוב, בוא נדחוף אותו. הוא ייפול, יקבל מכה, יצעק, נראה אם הוא חי או מת. אמר, מה פתאום, אל תדחפו אותו, תעזבו אותו. הצליחו להוציא את רבן יוחנן מהמחנה שם, ירושלים הנצורה, הוא הלך ישר אל אספסיאנוס שהיה שם השליט, השר הצבא. אומר רבן יוחנן בן זכאי לאספסיאנוס, שלום עליך המלך, שלום עליך המלך. אספסיאנוס מתעצבן, מה אמרת? מה המלך? אתה חייב מיטה פעמיים, צריך להרוג אותך. אם אני המלך, אז למה לא באת עליי לפני? זה דבר ראשון. ודבר שני, איך אתה מעז לקרוא לי מלך? הרי יש מלך ברומא, מה אתה אומר מלך? אתה מורד במלכות, צריך להרוג אותך. עונה לו רבן יוחנן בן זכאי, תקשיב טוב, אני לא אמרתי סתם, רק מלך מסוגל להרוס את בית המקדש. לכן ברור לי שאתה מלך. כתוב על בית המקדש, ההר הטוב הזה והלבנון, בדיוק נקרא את זה בתורה, השבת, ההר הטוב הזה והלבנון. הלבנון זה כינוי לבית המקדש. והלבנון רק באדיר ייפול. רק אדם אדיר, רק מלך, מסוגל להחריב את בית המקדש. אדם רגיל, סתם שר צבא קטן, אין לו יכולת ואין לו אפשרות מבחינת האלוקים להחריב בית המקדש, לכן ברור לי שאתה מלך. טוב, אומר לו אספסיאנוס, אני מבין שאתה חושב שאני המלך, אין בעיה, נחמד, אבל למה לא באת אליי לפני זה? למה לא אמרת לי לפני זה שאני המלך? אומר לו, אני מצטער, לא יכולתי לבוא, הבריונים האלה שם בירושלים, יהודים משלנו, שעצרו אותי, יש מלחמת אחים בתוך ירושלים, שנאת חינם. אומר לו אספסיאנוס, טוב, הבנתי אותך, אומר רבן יוחנן בן זכאי, תעשה טובה, אל תחריב בית המקדש. אתה רוצה, תהרוג את הבריונים, הם לא נותנים לי לבוא, הם גורים לכל הצרות, רוב היהודים בירושלים לא רוצים בלגן, תהרוג אותה הבריונים, אל תחריב את בית המקדש. אומר לו אספסיאנוס, בית המקדש זה כמו חבית, ויש דרכון, כאילו נחש או איזה דרכון כזה שם מסביב, מה אני אעשה? כדי להרוג את הנחש, אני צריך לשבור את החבית, אין ברירה, צריך לשבור את בית המקדש, כדי להרוג את כל הבריונים. ולא ענה לו רבן יוחנן בן זכאי, ועל זה הייתה עליו ביקורת אצל הרבנים האחרים, למה לא ענית לו? למה לא יכולת להגיד לו? מה הבעיה? קח איזה טיפול בפינצטה, תהרוג את הנחש, את הבריונים, ואל תהרוס את בית המקדש. למה להרוס את בית המקדש? נשארים בסימן שאלה, בינתיים הגיע שליח מרומי, ואמר לו, קום, אתה אספסיאנוס הופך להיות המלך. הקיסר ברומא מת, והחליטו חשובי רומי למנות אותך להיות המלך. הוא היה לבוש בנעל אחת, ביקש לבוש גם את הנעל השנייה, ולא הצליח. ניסה לשלוף את הנעל הראשונה, ולא הצליח. אמר, מה קורה פה? אמר לו, רבן יוחנן בן זכאי, אמר לו, תקשיב, בגלל השמועה הטובה שהגיעה אליך, העצמות שלך התרחבו. כך כתוב בתנך שלנו, כמה שנקרא להשמין מנחת. טוב לך, אתה מרגיש טוב, הנעל נתקעה. כי העצמות שלך נהיו רחבות יותר. אומר לו אספסיאנוס, מה התקנה שלי? איך אני מתקן את זה? איך שווה יוצא מזה? אמר לו, אין בעיה. חפש לך איזה אדם אחד שאתה שונא אותו, והוא יעבור לפניך והוא יעצבן אותך, וככה העצמות שלך שוב מצטמצמו מחדש, ותוכל ללבוש את הנעל. זה בדיוק מה שהיה. אומר לו אספסיאנוס, בוינה, אתה עכשיו כזה חכם, אני נותן לך מה שאתה רוצה. אתה אמרת עליי שאני אהיה מלך, וצדקת, תבקש מה שאתה רוצה. תכף יגיע לפה המחליף שלי, שזה בעצם יהיה הבן שלו, טיטוס, תבקש מה שאתה רוצה, ואני אתן לך. אמר, אני רוצה שלושה דברים. תן לי את יבנה וחכמיה, תן לי את רבן גמליאל, השושלת שלו, ותן לי רופא שירפא את רבי צדוק. אני מזכיר לכם, רבי צדוק הצדיק שישב שם בתענית 40 שנה, תן לי רופא שירפא אותו, ותן לי את יבנה וחכמיה. שוב הרבנים שם מעבירים ביקורת על רבן יוחנן בן זכאי, למה לא ביקשת את בית המקדש? למה לא ביקשת את ירושלים שיציל? מה זה יבנה? זה עיר צדדית. מבין רבן יוחנן בן זכאי, שאם הוא יבקש יותר מדי, הוא לא יקבל כלום. לכן הוא אומר, תפסת מרובה, לא תפסת, בוא נתפוס לפחות את זה, ניתן לפחות את יבנה וחכמיה, וככה נציל את היהדות, וזה בעצם מה שמציל את התורה שבעל פה. רבן יוחנן בן זכאי מבין
שבית המקדש הולך להיחרב. כבר נגזרה הגזרה, אלוקים החליט, בית המקדש הולך להיחרב. אבל בוא נציל לפחות את התורה, נציל לפחות את ההמשכיות של התורה. סיפור אחרון. אספסיאנוס שלח את טיטוס הרשע שיחריב בית המקדש. טיטוס הרשע חרף וגידף כלפי מעלה, לקח אמו זונה לקודש הקודשים. הוא רוצה גם לבייש את היהודים. לוקח אישה שעובדת בכביש, הציע ספר תורה, פתח ספר תורה, עבר עליו עבירה. על הספר תורה הוא נשכב עם אותה אישה, ועשה מה שעשה. ואחרי זה לוקח את החרב ודוקר את הפרוכת. את הפרוכת שהבדילה שם בקודש הקודשים, היה שם איזה וילון כזה יפה. נעשה נס, ויצא משם טיפות של דם. אמר טיטוס, יש, הרגתי את האלוקים. ועל זה נאמר, שאגו צורריך בקרב מועדיך ושמו אותם באותות. יש כאן כל מיני פסוקים, אני מדלג עליהם, כביכול אלוקים הוא אילם. אלוקים לא רצה להגיד לו את מה שמגיע לו, תכף תראו, תכף הוא יחטוף, אבל טיטוס ראה את הפרוכת, שמח, לקח אותה את הווילון הזה, שם שם את כל כלי המקדש, הביא את זה בספינה לרומי, והשוויץ לכולם, תראו מה זה, אני עכשיו הגיבור שהחרבתי את היהודים האלה. עמד נחשול בים, הגיע איזה גל גדול להטביע אותו בים. אמר טיטוס כלפי האלוקים כביכול, תראו מה זה, הבן אדם הרשע הזה שהחריב את המקדש, שהרג כל כך הרבה אלפי יהודים, הוא מאמין באלוקים כביכול. הוא אומר לאלוקים, רגע, רגע, אתה, יש לך כוח רק בים. הרי את פרעו התבעת בים. את סיסרא הרגת בעזרת זה שהוא שתה. כל אחד גיבור, אתה מסוגל רק עם המים. בוא נראה אותך ננחם איתי ביבשה. מה, אתה בא לטביע אותי פה עם איזה גל? אמר אלוקים, אין בעיה. זה מה שאתה רוצה, רשע בן רשע. אין בעיה. אנחנו נברא בריאה קטנה, לא נברא, כן, כבר יש בעולם, וקוראים לה יתוש. היתוש הזה נכנס לטיטוס דרך האף למוח, וניכר לו במוח 7 שנים. יום אחד עבר לפני, וניכר לו במוח, היה לו כאב ראש אדיר 7 שנים. היתוש הזה הלך וניכר לו במוח, אני מדמיין את זה כמו איזה סוג של סרטן במוח, זה מה שהיה לו, עם כאב ראש אדיר. יום אחד הוא עובר ליד נפח, קוזניץ פרוסקי, הוא עובר ליד הנפח שדופק על, על הברזל, והקולות החזקים האלה של הדפיקה על הברזל, נבהל מזה כביכול היתוש, והפסיק להקות, והכאב ראש כאילו עבר. אמר טיטוס, אין בעיה, מצאתי את התרופה. הביא לפניו איזה מישהו שיקה לפניו על ברזל, כל היום וכל הלילה. אם זה היה אדם לא יהודי, נתן לו 4 זוזים. ואם זה היה ישראלי יהודי, לא שילם לו כלום. אומר לו, מספיק שאתה רואה את השונא שלך סובל. אחרי 30 יום, היתוש הזה כביכול התרגל לקולות, והתחיל לאכול אותו שוב. אמר רבי פנחס בן ערובה, רבי פנחס בן ערובה הסתובב אצל גדולי רומי כשמת טיטוס. אחרי שטיטוס מת, אחרי 7 שנים שהוא סבל, פתחו את הראש שלו, הוציאו את המוח, מצאו שם את היתוש בגודל של ציפור דרור. שוב אני אומר, סוג של גידול במוח, והוא מצאו את זה בגודל ענק בתוך המוח שלו, שמזה הוא סבל כמה שנים, וזה כביכול מה שהוא חטף על זה שהוא מחריב בבית המקדש. וכשמת אמר טיטוס שישרפו אותו ויפזרו את האפר שלו בכל העולם ב7 ימים, כן, בים פה ובים שם, שלא ימצאו אותו אלוקי היהודים ויעמידו אותו לדין. זה מה שטיטוס אמר, וזה מה שהוא עשה, כדי שלא יענישו אותו, תפזרו אותי. זה רק חלק מהסיפורים של האווירה. הגמרא שממשיכה, עוד הרבה סיפורים, מי שירצה יכול למצוא את הסיפורים האלה גם בעברית, באינטרנט, וגם בארמית, אפשר למצוא את זה. אבל זה רק חלק מהעניין, שאנחנו יודעים שלצערנו נחרב בית המקדש בגלל שנאת חינם, בית המקדש הרוס בעצם הוא הרס. אז שוב אני נאלץ, קשה לי מאוד, אבל אני לא אגיד לכם שלום, כי לא אומרים שלום היום, אין שלום לאבלים, אז אנחנו ניפרד כאן ונעצור את השיעור הזה.